ניב ועוד חברים, ואנחנו בכיתה ואנחנו עושים טעות, לא יודע איך הגענו. יאללה, תהיו איתנו למשך כל הדרך, אנחנו מאוד נצטרף אתכם. תרשמו בתגובות את התשובות הנכונות. אנחנו... יאללה, והתחלנו חברים. יאללה, יאללה, תנו בלייק. תנו בלייק. ויאללה, בואו נתחיל. עשינו את זה כבר. נכון, נראה לי גם, אבל יאללה, בואו נראה. מתחילים. מה פירוש הביטוי? צילאור. מודיע, מפרסם, אוקיי, מפרסם. מוציא ממקום חשוך למקום מואר, משתתף, מודיע ומפרסם. ניחשתי. נראה לי שזה... מה זה מוציא לאור? מישהו שמוציא לאור איזה ספר. אז מה הוא מוציא אותו? מה? הוא מפרסם. let's go! אנחנו בפודיום. אני בפודיום. תגידו לי. לא, מה? אמרנו לך טוב. יאללה! נו, אז זה מה שעשיתי. אני מקום ראשון! אני רביעי. יאללה, בזכותכם אנחנו מקום ראשון. שימו סאב. ואם לא שימו סאב. יאללה. Are you ready? מה הפירוש? הלך לאורו. זה ביטויים עם המילה אור. מה זה הלך לאורו? הלך לדרכה, הדליק את האור, התקדם לכיוון האור, או חיפש אור. מה זה הלך לדרכה? הלך לדרכה. לא ראיתי. אוקיי, זה בכל אוקיי, חברים, נראה לי זה נכון. אני טעות. שלי טעות. יאיי! חברים. אתם אותי וגם הסתכלו פה. let's go! עקפתם אותי. יאללה. תוניב. אני מקום ראשון. תומר. כן, ידיים. אני גם מקום ראשון. מה פירוש הביטוי אור ליום? הערב שלפניו, היום זה שיבוא. הערב שאחרי, היום שיבוא, הערב שלפני או היום שיבוא. מה זה אור ליום? אור ליום. אני חושב שיהיה היום שיבוא. יאללה, היום שיבוא. לחצת צהוב? יאללה, אני הולך עם כל החברים שלי. מה אני טועה? אני מאשים אתכם שלא רשמתם בתגובות. סתם. טוב, לא נורא, אנחנו עדיין בפודיום. אני עדיין בפודיום. כי תראו כמה בחרו. מה? let's go, אני עדיין מקום ראשון. let's go, חברים. כן. ואני טוני. למה אתה חושב שזה בוא תומר? מי שואלים אתה? אם כיף לכם. כן. ממשיכים. יאללה, אמרתי, בא לי כבר להיות בבית לשחק פורטנייט עם חברים שלי. איזה ניב מתאים לתמונה, ואבא לא ניב שם בינתיים. הנה הוא מתאים לתמונה. האור בקצה המנהרה, מאיר עיניים או אלומת אור? מה זה נראה לך בתמונה? חושך לאור, האור בקצה המערה. האור בקצה המנהרה. האור בקצה המערה. אם זה לא נכון, הכל מכור. אם זה לא נכון... אין לך מה להקליט, אני בהקלטת מסע. אני יורד הפודיום. אני מקום שני, אני מקום שני. יאללה חברים, זה בזכותכם. אור בקצה המערה. זה מה שלחצתי הרגע. פתח לתקווה, סוף המערה, אור מלאכותי. פתח לתקווה, בוא ניפול ביחד. פתח לתקווה. פתח תקווה. אני לחצתי פתח תקווה. פתח לתקווה. חברים יקרים. טוב חברים, אנחנו בינתיים. איזה ביטוי מתאים ביותר לתמונה. הנה, יצא שפח האחרון, זה אור חתולים. אור גנוז. שפך אור גנוז. אור אור גנוז זה כאילו אור שהוא נעלם, שהוא סודי, שהוא... אור גנוז אני לוחץ. אוקיי, מקסימום טוני ויעקוף אותנו. לא, אני טועה. מקום ראשון! אני ביום. אתה מקום ראשון. בואו נראה את זה. אני מקום ראשון! מי זה הם העסק? אני. עוד רפאל. יאללה. לא נורא, מקום שלישי. חברים, אנחנו... בפירוש הביטוי אור אחרון. אור אחרון. מה זה אומר? זה לילה עיבוד תקווה, ריבוי חמה או רגע לפני שקיעה.
אור אחרון. רגע לפני שקיעת השמש. מה אתה עושה? רגע לפני שקיעת השמש. אם זה לא נכון אני הורג אותך במקום. די נו. אור אחרון. אם זה לא נכון אני הורג אותך במקום. זה לא לוחץ. יופי. יש לך מגלים, לא הייתה קומה, אנחנו יאללה חברים, מקום ראשון! אני מקום ראשון. אנחנו במקום ראשון! אני איתו, אז זה לא משנה מי מקום ראשון, מה הביטוי הכי מתאים לתמונה. מצביע על השמיים. החליף נורה, מבקש לשאול שאלה. מדליק אור אדום. מצביע על השמיים. מה זה? זה הכל! מה זה? מחליף נורה נראה לי. מצביע על השמיים. גם מצביע על השמיים. גם מדליק אור אדום. אני בוחר אור אדום. מצביע על השמיים, לא מעניין אותי אם אני בחרתי ביחד. אני עדיין בפודיום. אור אדום. אתה עדיין בפודיום. אני מקום אחר. יאללה. קדימה, אנחנו בשאלה הבאה. מדליק אור אדום. מה זה מדליק אור אדום? מזהיר, מחשמל. עשינו את זה. מזהיר. כחול. אני מדליק בפניך אור אדום. זה מזהיר. חברים, תודה לכם שנרשמתם לערוץ. מי שנרשם תודה. יאללה, תירשמו לערוץ. אני רוצה להגיע ל5 לייקים. אנחנו נצליח להגיע ל5 לייקים. עוד שנייה מגיע לאורדיות. יאללה, ירד פומיון יש. מקום שני, יאללה. אנחנו במקום שני, יאללה. אחים שלי. מה זה אורו עיניו? אורו עיניו. התרגש, שמח למראה התרגש או הסתנוור? הסתנוור. אורו עיניו. התעורר. אדום. לא יודע מה עשיתי. אני לחצתי אדום. תפרגנו בתגובה שננצח. חברים, בבקשה. אנחנו חייבים לנצח. יאללה, נתר לי. יאללה! 5 לייקים לסרטון. מה הביטוי המתאים ביותר לתמונה? לוז יצא לי. בוא תהיה איתי. יכולה להיות בחוץ חמודה. נודלו קיץ, שבט רחוק, בני אור מדליקים. בחר בני אור. לא יודע מה בחר. בני אור. שבט רחוק. בני אור. בחרתי ולא ראיתי מה בחרתי. יאללה, בני אור. אני לחצתי בני אור. עוד שנייה אני אצל גלי. יאללה, מקום ראשון. אוי, חברים, אנחנו עדיין מקום ראשון. אוי, באמת שהייתי יכול לנצח. בני אור. בואו נראה. אנשים מהנדסי תאורה, בנים של מנהיגים, אנשי בנים של מנהיגים, בני אור. מה אתה אומר לך מנהיגים? אל תגידו לי. זה בנים של מנהיגים. אני חושב שאנשים טובים, אבל חצי כמוך נופלים. אני עקבתי אותך חברים. לא נשארו לי הרבה, 3 שאלות, תני להם לסיים. יאללה, טוני. אוקיי. מה הביטוי המתאים ביותר לתמונה? יאללה. חמניה, לבנה, המאור הגדול, המאור הקטן. לחצתי המאור הגדול. לא אתה בחר. זה לא לוחץ. זה מסכן, זה לא לוחץ. הנה, אתה הצלחת, אני הפסדתי. לא, אתה הצלחת. לחצתי על המאור הקטן. לא כבוד, אתה הצלחת, כן. זה תמונה קטנה, זה המאור הקטן. אחים שלי, חברים. צריך לעקוף את סגל. מה פירוש הביטוי פתח פיך ויאירו דבריך? להסביר, לומר דברים חכמים, לומר דברים חכמים, שילחץ מהר. לומר דברים חכמים. פתח פיך ויאירו דבריך. זה לא לקלל, זה לא להסביר, זה להוציא לשון, זה לומר דברים חכמים. לומר דברים חכמים. ועוד איזה כיתה עלובה, לומר דברי חוכמה, נכון. שאלה אחרונה. לאור הדברים. ולקרוא תחת מנורה, לצאת החוצה, או לאחר שמיעת הדברים שנאמרו לאחר בחינת המצב, או לנאום. תסבירו בלייק. לא יודע, מה זה לאור הדברים? לאור הדברים ש... אני איתך.
טיעון לאור הדברים, או לאור יפה מאוד, בוא נראה. במקום השלישי. מקום מי זה? שגב הצלף. מקום ראשון וסחרו מקום שני. יאללה חברים, מקום שלישי.